מזל טוב. מזל טוב. אנחנו אוהבות אותך ומאחלות לך את כל הטוב שבעולם. הרבה בריאות, אושר, יושר, אהבה, בעיקר. אוהבות אותך המון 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 וקבעתי תהי ביי. מזל טוב. המון המון. אושר, בריאות, אושר, אהבה. בהצלחה עם בובספוט. הרבה עפרונות. אנחנו אוהבות אותך. סלינדר מקסימה, שיהיה לך מזל טוב, אנחנו מאחלות לך הכי טוב בעולם, אושר, בריאות, כושר, הכל. כן, חברה כזאת מקסימה וטובה, סוף מדהימה, תישארי כל דבר ככה. שאת רוצה תישארי כמו תיאת. אנחנו ככה הכי אוהבות אותך. כן. ותזכרי שאנחנו תמיד לכל טעות ולכל טעות פוטמות לך. אנחנו תמיד. אנחנו אוהבות אותך. וחופך, אוהבים אותך מאוד מאוד. איזה מציקה, גיא שפיר, אתה צריך להרוג אותך. טוב, עד 120 שנה, ביי. איני, מזל טוב, אוהבות אותך הכי שיש, תחייה 120. שכל היכולות היא רוצה עד 80 רק. אז עד 180. גם עד 80. אנחנו אוהבות אותך כל כך מדוד עליך, כוסי. שאת מדהימה ושאנחנו מדוד עליך ואין עליך בעולם. איבי, המון מזל טוב. אנחנו מאחלות לך הכי טוב שבעולם. תצליחי להיות כאן כסופה מדהימה. אומרת, אנחנו מתות עליי. אוהבות הכי שבעולם. מזל טוב, המון בריאות. תשארי שמנה ומתרקמת. אני כבר בירכתי אותך, אבל היא רצתה חברה, אז אני בירכת לך עוד פעם. כן, מזל טוב שלך חיים מאושרים. שתצליחי בכל מה שתרצי, אנחנו אוהבות לך המון מאוד ומציקות. מזל טוב. עד 120 אנחנו אוהבות לך לא, עד 80. כן, עד 80, כי אז זה תתאבדי. אנחנו לא תצטרכי לכל בו ולחדר אוכל. ואז גם אנחנו יכולות למצוא ותחכי לו אפילו שעות כדי תבוא. נכון, מספיק. ואנחנו ונשב שלושתנו וילון, והוא יסתכל עלינו אומרות שטויות, והוא בטח ירצה לפעמים. אינגלי, מזל טוב יפה שלי, אני אוהבת לך הכי הרבה בעולם. תזכי לאושר, כושר, בריאות, יושר, בהצלחה עם כל מה שתעשי, ואני אוהבת לך. מזל טוב, ילדה היפראקטיבית עם עצמות מזרות. המון מזל טוב, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. רק בריאות ואושר ואהבה וכיף וזה. עד 120, תדעי שאני תמיד פה בשבילך ושאני אוהבת אותך. תמשיכי להיות מדהימה. היי אינדי. הרבה מזל טוב ואושר ובריאות והצלחה ואהבה למרות שיש לך. ותצליחי להיות מדהימה וחמודה ויפה וכל מה שתרצי תקבלי, ואני אוהבת אותך הכי בעולם. מה קורה? שיהיה לך המון מזל טוב, עד 120, אני מתה עלייך ושארי כמו שאת. מזל טוב! כן, אינבי מזל טוב, נכון. עד 120, תמשיכי להיות כזאת מדהימה וחמודה כזאת כמו שאת, אני אוהבת אותך הכי בעולם. טוב, באמת שמח. אני רוצה לאחל לך בריאות, אושר, אהבה, כיף. ואת חברה שלקחת איתי לכל החיים, את תמיד עוזרת לי ואת תמיד איתי ואני אוהבת אותך ואני תמיד אהיה שם שתצטרכי אותי ותמיד גם הייתי, נכון? טוב, אז אוהבת לך הכי בעולם ואת חברה הכי טובה כזה.